יתר לחץ דם הינו למעשה מחלה כרונית שקטה ונטולת תסמינים מורגשים, אשר זכתה בתואר המפוקפק הרוצח השקט. זאת בשל העובדה שלא ניתן לזהותה ללא בדיקות שגרתיות. זהו גם אחד האתגרים הקשורים באבחונה המוקדם. על כך, בסרטון הבא. לא לשווא מכונה יתר לחץ דם הרוצח השקט. יתר לחץ דם הוא מצב שהאנשים שסובלים ממנו אינם מודעים לו, הם לא סובלים למעשה משום דבר שהם יכולים לחוש בו. מצד שני, מדובר במחלה שעם השנים גורמת לנזקים בכלי הדם שלנו וגם באיברים שונים. ולכן מאוד חשוב לגלות מוקדם את המחלה על מנת למנוע את הסיבוכים שלה. אצל מרבית האנשים הגילוי נעשה או באופן אקראי אצל רופא המשפחה, או אחרי שכבר קיים סיבוך, מתגלה סיבוך. הם באים עם שבץ מוחי, הם באים עם התקף לב, או באים כבר עם פגיעה בעיניים או פגיעה בכליות. למעשה, לא רק מי שיש לו חשד ליתר לחץ דם צריך לבוא ולהיבדק, אלא כל אדם מעל לגיל 40 צריך להגיע לרופא המשפחה ולעבור בדיקת לחץ דם ראשונית. אם לחץ הדם שלו מעל 140/90, צריך להתחיל טיפול להורדת לחץ דם. אם לחץ הדם שלו תקין, שזאת אומרת מתחת ל-120/80, אפשר לחזור ולהיבדק בעוד שנתיים. אם לחץ הדם שלו בין 120/80 לבין 140/90, הוא נמצא במה שמכונה הקבוצה בעלת לחץ דם נורמלי עד גבוה, ואם הוא נמצא שם, או שיש לו גורמי סיכון נוספים להתפתחות סיבוכים, כגון סכרת, השמנת יתר, אם הוא מעשן, אם יש לו סיפור משפחתי של מחלות לב וכלי דם, אז כדאי לבוא ולהיבדק כל שנה. איך מבצעים בדיקת דם? יש לנו מכשיר מדידת לחץ דם שנותן לנו שני ערכים, לחץ דם סיסטולי ולחץ דם דיאסטולי. לחץ הדם הסיסטולי הוא לחץ דם שנמדד בזמן התכווצות הלב, לחץ הדם הדיאסטולי בעת הרפיית הלב. מה שמעניין הוא שאצל חלק מסוים מהאנשים, לחץ הדם שנמדד במרפאה יכול להיות לחץ דם גבוה, ואז הם יוגדרו כסובלים מיתר לחץ דם, אבל כשהם יצאו מהמרפאה וימדדו לחץ דם בבית או במקום שקט, לחץ הדם יהיה תקין. התופעה הזאת היא תופעה שמכונה יתר לחץ דם של החלוק הלבן. כלומר, כשבן אדם מגיע למרפאה ורואה חלוקים לבנים, לחץ הדם שלו עולה באופן טבעי. חשוב לאתר גם את המצב הזה. אפשר לאתר את זה על ידי מדידת לחץ דם בניטור ביתי. אפשר לבצע מוניטור של 24 שעות. בסופו של דבר מאוד חשוב לאתר ולגלות מוקדם את אותם אלה שסובלים מיתר לחץ דם. אנחנו יודעים שהתחלואה והתמותה הם עולים ככל שלחץ הדם גבוה יותר.